ושם יותר. אני אבקש מכל מכובדנו שיעלו איש איש בתורו לברך, לברך ולקצר. וגם אני הבוקר יחרוג ממנהגי ואקצר. אז חברים יקרים, מכובדיי, כבוד השר, חבריי ראשי המועצות האזוריות, נציגי הקרן הקיימת לישראל, חברינו מהחברה הארצית לדרכים, ילדי נחל עוז, חיילי פיקוד דרום והאוגדה, מזל טוב לכולנו. קודם כל אנחנו מתכבדים לחנוך הבוקר את דרך הביטחון לקיבוץ נחל עוז מצומת סעד. רצה הגורל והתאריך שנבחר הוא תאריך היסטורי משהו. כאן לא רחוק מאיתנו הפציע שחר ראשון על היאחזות ראשונה שנוסדה במדינת ישראל, היא נחלאים א', לימים תיקרא קיבוץ נחל עוז. נו, ונקבצנו חברים כדי לעמוד היום כאן ולחנוך דרך. הדרך נותנת מענה לאיומים הצפויים ממערב. היא מגשרת בין צומת סעד ממזרח לשער הקיבוץ. אורכה של הדרך הוא כ-3 קילומטר. ולמרות הקשיים ולמרות המחסומים, אנשי המעש פתחו ציר, כבשו דרך בשממה בזמן קצר מאוד. גם בנושא קריטי זה, כמו בפתרון הכביש, יש לחבר את הכוחות ויחד נחזק ונתחזק. בזמן שמחאת מחירי הדיור גואה, אנו מציעים לצעירים איכות חיים, קהילתיות, מערכת חינוך וחברה מצוינים, וחיים בעלי ערכים ומשמעות. צערנו, חודש אפריל לא זכור לטוב בנחל עוז. 55 שנה חלפו מאותו אפריל שבו נפל לא רחוק מכאן רועי רוטברג על סוסו, כשירד לבדוק איומים ישנים חדשים. ובאותו חודש אפריל, לפני קצת פחות מארבעה או שלושה חודשים, נהרג דניאל וייפליך, תלמיד שתפס טרמפ על אוטובוס ילדים. לידידינו וחברינו עמיקם סבירסקי הבלתי נלאה, שמבקר אותנו פעמים אין ספור על מנת להבטיח כי המשימות תפורות ומושלמות, יישר כוח ותודה. ואחרון, לך אלון, שפעלת ללא לאות לליווי הפרויקט תוך מתן עדיפות עליונה לחזרתנו לשגרה, ולצוות ההנדסה בראשות יולי חיימוביץ', שביום זה מגיע לו מזל טוב, חוגג יום הולדת, שעמד לצידנו ונתן את המענים הדרושים להצלחת הפרויקט. תודה. היינו שמחים אילו לא נזקקנו לדרך העוקפת הזו, אך המצב כפה עלינו פתרון כזה. טוב לדעת כי מערכת שלמה יודעת להתייצב ולתת את התשובה הראויה. יישר כוח לכולכם, נסיעה בטוחה ותודה רבה. חברי, תושבי והנהלת קיבוץ נחל עוז. פתחתם לנו צוהר למרחב שלם שלא הכרנו, שאנשי קק"ל טיפחו בלי להגיד לנו, וחברי הקיבוצים הגדשים בנחל עוז ובכפר עזה הכינו במשך כל השנים והם לא ידעו שהם הכינו. המגדל של בארות יצחק, כדי לספר את הסיפור שעוד קודם לעליית נחל עוז ב8 שנים נדמה לי. וכמו שנאמר, אי אפשר בלי עמיקם. עמיקם שהוא המנוע של כל הפרויקטים. כשאני מקבלת טלפון מעמיקם, יעל, יש פרויקט, צריך להחליט עכשיו, עכשיו ולא מחר, אני יודעת ש... יש מישהו שיודע למיין את הדברים ולהמליץ וגם לבצע. אז אנחנו כתמיד, אנשי הקרן הקיימת, שמחים להיות שותפים.
אז ילדי המרכז החברתי של קיבוץ נחל עוז כובשים את הבמה, בבקשה. מי אשר קבה נרו ובאפר נטמן, בחימר לא יאירו, לא יחזירו לכאן. איש אותנו לא ישיב מבור תחתית אפל, כאן לא יועילו לא שמחת הניצחון ולא שירי הלב. רק שירו שיר לשלום, עד שיר חשוב תפילה. לכן רק שירו שיר לשלום, לפני קצת יותר משלושה חודשים בוצע הירי השפל על אוטובוס הילדים מיד לאחר יציאתו מקיבוץ נחל עוז, וכתוצאה מכך נהרג דניאל פרייט זיכרונו לברכה. צה"ל הגיב בחומרה לירי המתועב, פגע קשה בארגוני הטרור והרג למעלה מ-20 מחבלים. למען השבת תחושת הביטחון והרצון לאפשר שגרת חיים נורמלית לתושבי הקיבוץ והסביבה אשר נמצאים בחזית המאבק המתמשך על זכותנו לחיות חיים נורמליים בארצנו, נרתמו כלל הגופים ומוסדות המדינה לפרויקט בזק, פריצתו וסלילתו של כביש הגישה החדש לנחל עוז. מבעד לפרחים, אל תביטו לאחור, הניחו להולכים. עשו עיניים בתקווה, לא דרך כוונות. שירו שיר לאהבה ולא למלחמות. אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום. כי לא חלום הוא, ובכל הכיכרות, הריאו לשלום. לכם רק שיר, עצרו להם. שיר לשלום, עתידך שובי לה. לכם רק שוב, שירו, שיר לשלום.